אם יש לי גוף כאב שמתעורר ועכשיו זה גורם לי להכאיב למישהו אחר, הגוף כאב של מישהו אחר מעורר את הגוף כאב אצלי וזה מנהל אותי, אם אני מוותר לזה לנהל אותי, לא ויתרתי באמת. מה זה אומר לוותר על הגוף כאב? לשבת אם זה נדרש ממני, להיות בשקט, להתחיל להתבונן, לחקור את המחשבות, לראות מה גרם לכאב, או לא לזוז, להתבונן על הכאב, לא לקחת שזה ינהל אותי. אתם מבינים מה זה גוף כאב? כאן. כן? מישהו כואב לו, הוא מכור. זה משהו שזה לא הוא, התעורר בתוכו. עכשיו הוא ינסה לגרור אתכם לתוך כאב. הוא יעשה את זה בצורות הכי לא צפויות, כי זה הגוף כאב עושה את זה. הוא מחפש כאב. צריך הזנה כל הזמן, כי הוא כמו גוף חי. משות חי. כמו כלב שמחפש אוכל. אם אני לא מוותר על זה, אז בעצם זה מנהל אותי. זה ויתור. לוותר זה, מאוד חשוב לי להגיד למישהו משהו. אני חוקר את זה עם עצמי, אני מוותר להגיד לו את זה. אני מוותר, אני לא אומר לו. כן? כי הרבה פעמים אני אומר לו כי אני רוצה לשנות אותו. כי אני רוצה להעביר לו איזה מסר שאני ארוויח מזה משהו. להרגיש יותר. אני מוותר על זה. נניח יש סיפור שאני מזהה בתוכי על איך שהרגשתי וזה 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 וכל מה שקרה לי, ואני רגיל לספר אותו. למי שאני פוגש אני מספר את הסיפור הזה. לוותר זה אומר להפסיק לספר את הסיפור הזה. לוותר זה להפסיק לספר את כל המחשבות, אני כזאת ואני כזאת, ולא יכול להבין, לוותר, לפחות לוותר להפסיק לספר את זה. כן, תפסיקו לספר את זה, עכשיו תוכלו לחקור את זה. כן? זה ויתור. אפשר להסתכל על עוד מקומות לוותר. איפה? אוקיי, רצונות. אני רוצה משהו, משהו אחר קורה, לוותר על הרצון הזה. זה מה שקורה, להתמסר למציאות. זהו, זה לוותר. במקום לנסות לעשות עוד פעם, להילחם את זה, אני במלא מפסיד. לוותר, שחרר, לעזוב את זה. עכשיו, הראייה היא זאת שמשחרר, אתם לא עושים שום פעולה אקטיבית לוויתור. כן, אף אחד לא ויתר על שום דבר. רק זה שהוא רואה שאם הוא לא מוותר הוא סובל, הוא ילמד להפסיק להיצמד לזה, להזין את זה, מתוך התמכרות. אז אני רואה לוותר זה יותר לשחרר, כאילו לתת לזה, לא להידבק לזה, לא להיאחז בזה. אין ויתור. כאילו למשל, כי כשאתה רואה שמחשבה מסוימת גורמת לסבל, כאילו, ואני בטוחה שהיא אמיתית הדעה הזאת שלי על עצמי, אז אם אני מסכים להגיד האם זאת האמת, זה סוג של ביטוח. להטיל ספק. אני בכלל הייתי מזמין אותך להתחיל עם הבחוץ, לא איתך. אוקיי, אני נורא תקועה בתוכי כרגע. מישהו מה? עם האחרים. האחרים? משפחה. כולם שמפריעים לך? אף אחד לא מפריע לי, בעיקר אני מפריעה לעצמי. זאת הכנות שלי כרגע עם עצמי. אז את לא בתגובה לאף אחד. אין לך תגובתיות מול המשפחה? אני משתדלת לא להביא את עצמי לסביבה, זה כמו שאמרת. אין לך תגובתיות בעבודה? שלי יכול להיות לי, כן. ברור. אין לך תגובתיות ביום יום? על הכביש? כן, יש לי עדיין. על זה אתה, להתחיל משם. מבחוץ. למרות שמאוד מעיק עליי דווקא בפנים? כן. כי מה התודעה? היא לא מצליחה לעשות את העבודה על הבחוץ, ועכשיו היא אומרת מה שבאמת מעיק לה הבפנים. רק הבחוץ והבפנים זה אותו דבר. אז תתחילו לעבוד עם התודעה, מה זה משנה אם זה בחוץ או בפנים. כי יותר קל לשפוט את האחר. יותר קל לבקר את האחר. נתחיל עם הבחוץ. אני מצאתי את עצמי שאני כל הזמן עושה את זה הרבה כאילו בבחוץ,
ולמשל נוסעת באוטו, אני שומעת כל מיני תוכניות ברדיו, אני פשוט אומרת, יו, פשוט לא יאומן איזה דברים אני שומעת, ואני פותחת ספר, ואני, היום קרה לי גם, פתחתי ספר, ואני מתחילה לקרוא, אני אומרת, את מי מעניינות כל המחשבות של הבן אדם הזה? ואז אני אומרת, רגע, אבל מה החוכמה לעשות את זה בחוץ? זה הרבה יותר קשה לעשות את זה בפנים. כי בפנים אני עושה, אני מנסה לעשות, אבל אני מרגישה שבחוץ אני עושה את זה המון וכל הזמן, ובפנים אני עושה את זה, אבל אני מרגישה את זה עוד פחות... רק התודעה היא בתגובתיות, היא רק יוצאת החוצה, היא תופסת בחוץ, היא בתגובה. כל זה תגובתיות. מה שתיארת זה תגובתיות. בואו נשב קצת.